בעזרת השם יתברך, נראה כמה עם פרשה. לפני זה נקדים מה שכולם יודעים. היום ז' בסיוון תשע"ח. מלאו 268 שנה לשריפתו על קידוש השם של רבי אברהם בן אברהם הרצל, או כמו שהיה בשמו הידוע, הגרף פוטוצקי. לפני 268 שנה, היום הזה, הוא נשרף על קידוש השם בווינה. מה הסיפור בקיצור? הוא נולד גוי, והתגייר. סיפור שלהם איך התגייר, אבל לא נכנס בזה. ולפי האינקוויזיציה הרוסית, מי שהיה מתגייר, חייב מיתת שריפה. אף על פי שאבא שלו היה גרף, גרף ראשו לורד, מפורסם, אמרו שהיה לו 999 כפרים לאבא שלו. שיר מופלא ומקורב למלכות, ופעם שאלו אותו, ולמה שלא יהיה לך 1,000? אבל יש לך 999, שיהיה לך 1,000. אמר, לא, כשאומרים 999 זה לוקח יותר זמן משאומרים 1,000. זה מה שלא של גוי. על כל פנים, אז הבן שלו התגייר, סיפור שלם, אני מקצר, כתבו על זה הרבה ספרים, הרבה מאמרים. ועקב הלשנה שמישהו הלשין עליו, אז מסרו אותו למלכות וניסו לקחת אותו לבית סוהר, סוף סוף, הוא גם בנו של גרף, לורד, מהנסיכים, מהרוזנים, והשתדלו בכל המאמצים שיחזור לאמונתם, הבטיחו לו הבטחות גדולות, אמר לא. השם הוא אלוקים, ואני נשאר יהודי, ואתם תעשו מה שתרצו. אמרו לו שאם לא יחזור בו, אז עוד העינויים של האינקוויזיציה אז ישמור השם ישמור. אמר, תעשו מה שתעשו, אני נשאר יהודי. באמת, התעוללו בו ועינו אותו וכולי וכולי, להאריך בזה. ואימא שלו מאוד השתדלה אצל הצער שיפטרו אותו, סוף סוף הם מקורבים למלכות, בסוף סטרוגרף וכולי וכולי. בסוף הסכימו להתיר, להציל אותו. מתי? אחרי שהוא נשרף. אז אמרו, אנחנו מאשרים את הדבר. אתם יודעים, חיכו עד שישרפו אותו. כרגיל. כל פנים, היה איש אלוקים קדוש ונורא. מסופר שהגאון דיווילנה זצ"ל אמר לו, כך מביא בספרים, שאם הוא רוצה, הוא יכול לפעול על ידי שמות הקודש, לשחרר אותו ולהבריח אותו מרוסיה לחיים קדימו לשלום. ענה לו, כך אומרים, רבי אברהם בן אברהם גר צדק, יש לי מקום דמם, אומר, כמו שאמר רבי עקיבא בברכות דף סמך א', כל חיי, כל ימיי הייתי מצטער, מתי יבוא מקווה זה לידי לכל נפשך, אפילו תן נפשך. עכשיו שהגיע לידי, אז אני אברח, בשום פנים לא רוצה. ואז שרפו אותו ביום שני, שבחוץ לארץ יש שני ימים ושבועות, ונשרף על קידוש השם. אומרים, כך אומרים, יש קבלה, שמגאון, אני חושב, שאמר, אם היו 10 יהודים עונים אמן אחרי הברכה שלו, הרי יש ברכה של מי שנהרג על קדושת שמו יתברך, מברך, ברוך אתה השם הקדוש ברוך הוא ברבים. אם היו 10 יהודים באותו זמן עונים אמן אחריו, הייתה הגאולה לאלתר, משיח כבר היה בא. אבל לא היה, פחדו, אף אחד לא יכל לבוא, היה סכנה. ואומרים שבעל יסוד בשורש העבודה, התחפש כמו נוכרי, והוא ענה אמן אחריו, יש כל מיני שמות, לא ברור בדיוק. אז זה היה השריפה שלו ביום הזה, ואז נולד רב חיים וולוז'ין. אמרו שהיה צריך שהעולם יהיה נקי. היה קידוש השם נורא, מה שהוא עשה, רבי אברהם בן אברהם גר צדק. ואז יכלה לבוא נשמה כזו גדולה לעולם. וגם יש מסורת מזקני ירושלים, שעל ידי השריפה של אותו גר צדק, הוכה מכה אנושה, כוחות הטומאה הוכו מכה אנושה, יש בזה הרבה מסורות, מה שהרבריבך זצ"ל אמר ועוד. כל פנים, היה שינוי מהותי, והגאון זצ"ל ביקש, אחר כך, אחרי שנשרף, לקחו מה שנשאר, וקברו אותו שם בבית העלמין בווילנה, והגאון ביקש שיקברו אותו לידו. פה אשב כי הבטיח, פה אמר, הרי אחות ימר, ששם יקברו אותו, באמת, שם הייתה מצבה של הקבורה שלו.
ומספרים, הוא בא בספר של שלמה בלוך, העתיק את זה גם בספר על החפץ חיים זצ"ל, מובא שם, לא יאומן כי יסופר, לא יאומן כי יסופר. שלמה בלוך זה השבוע, שלמה בלוך בד' סיוון, היה גשם שם. היה גשם והיה גם קשת. הוא נפטר גם כי בתש"ל למ"ש. תל"ז. רבי שלמה בלוך היה תלמידו של החפץ חיים, פעם הזכרנו אותו, שהדפיס לאחר כך ספר הצדיק רבי שלמה. אז מובא בשמו, שהוא גם כן אמר דבר נורא מאוד, שעל הציון שמה, איפה שהיה הקבורה של הגאון מווילנה יחד עם רבי אברהם בן צדק, צמח עץ, גדל עץ נורא, ככה זה מובא בספר מאיר עיני ישראל, חלק שישי, דף 623, מי שרצה יעין שם, גדל שם עץ, והעץ הזה היה בצורת שם הוויה. י"ק ו"ק, ככה עץ היה הצורה שלו, וכל אחד יכל לראות את זה. והביאו בספרים שהיה קבלה, שאם חלילה העץ הזה קורה לו משהו, נשבר לו משהו, חלילה זה עץ הרע. והפעם האחרונה כך מספרים שנשבר העץ היה מתי? בתשעה באב, תרע"ד, אז פרצה מלחמת העולם הראשונה. ומאז העולם לא שקט. מהפוכות ומהפכות כל הזמן. כמו שאמר רב שך זצ"ל. כל פנים, אז זה היה הסיפור של הגרצנת, והוא מובא בשמו דבר נורא. אתמול היה חג השבועות, יש ברוך הוא השתבח שמו, כך אומרת הגמרא, רב דזרה במדרש, לקח את התורה הקדושה וחיזר על 70 אומות אם הם מוכנים לקבל את התורה. הלך לבני עשר, צריכים לקבל את התורה. שאלה ראשונה, מה שאלו? מה כתוב בה? תגיד, מה כתוב בה? אמר להם, לא תרצח. לא תרצח? איך יכול להיות? תפתח את תעודת זהות שלנו, תראה, מקצוע, רוצח. מה אתה רוצה שאנחנו נקבל כזו תורה? זה החיים שלנו. שופך דמים, עשה, שופך דמים. זה המקצוע שלו. אז מה, איך נקבל דבר כזה? לא, אי אפשר. טוב, הלך לישמעאלי. מה כתוב בה? יש בזה שתי נוסחאות בחז"ל. אחד אומר, לא תגנוב. אנחנו ידעו בכל ויד כל בו, מה זה? פרנסה. יש אומרים שאמר להם לא תנאף. ותנאף. 10 קבין זנות ירדו לעולם, 9 נטלו אלה. ואומרים העולם, למה רוב המנגינות שלהם קינות וילדות? על הקו העשירי שחסר להם, אתם מבין? אז אתה אומר לנו דבר כזה, איך ייתכן? לא בשבילי. ובזוהר, בפרשת בלק, פעם יקריאו אותו בלי נדר. יש שם דרוש נפלא מאוד מאוד, מתוק מדבש. מה בדיוק, למה הקדוש ברוך הוא הלך לחזר אצל ישמעאל, אצל עשיו, שם הסיפור עם הרופא, רק בזדמנות אחרת. בא לישראל, מה אמרו? נעשה ונשמע, לא שואלים ולא חוקרים ולא דורשים. וכמו שאמר לו רבא לאותו צדוקי, שאמר לו גמרא במסכת שבת, כתוב שמה, מי יהיה בגמרא שבת מחילה? כתוב שמה דבר נפלא, רבא, המורה הקדוש רבא, היה יושב ומעיין בסוגיה והיו אצבעות רגליו, האצבעות תחת רגליו וקו מה הצביעו? שהיה מעיין ברובה, היה מעיין בסוגיה ולא שם לב בכלל, והוא היה מועך וקוטש את האצבעות ונפיק דמה, היה אדם מטפטף ויוצא. מרוב שהיה יושב ומעיין בסוגיה, אז ראה אותו שם אותו צדוקי, כופר, אפיקורוס, מין. כך אומרת הגמרא, ההוא צדוקי, דחזיה לרבה, דכמעיין בשמעתתא, מעיין, כל כולו מסור ללימוד, יתבה אצבעתה דידי ותקרעה. האצבעות היו תחת כפות רגליו, וכמה יצבעו, היה, אומר רש"י, ממעכן ברגליו, היה מועך את האצבעות שלו, ואינו מרגיש מתוך הטרדה, כל כולו מרוכז. בלימוד, בשמעתתא, הוא לא מרגיש שהוא מועך אותם וקוטש אותם וכמה בען אצבעתי דמה, עד שהיה דם מטפטף ויוצא מהאצבעות שלו. זה הצדוקי הזה הרשע אומר לו, עמא פזיזא, קדמיתו פומייכו לאודנייכו, הרי אתם הקדמתם את הפה למשמע האוזן. כשהקדוש ברוך הוא בא ואמר, אתם רוצים לקבל תורה, מיד צעקו כולם, נעשה ונשמע. לא שמעתם מה כתוב שם. תשמעו, קודם כל תשמעו מה כתוב, אחר כך תגידו כן מסכימים. לא, אתם הקדמתם, כמו שהוא אמר לו, הקדמתם את הפה לשמיעת האוזן. אגעתם בפרזותייכו קיימיתו,
אתם עדיין, אני רואה אותך בלימוד, שאתה אפילו לא מרגיש, קוטש את האצבעות ואדם מטפטף, ואתה נמצא בסוגיה, בלימוד, בגמרא, הקטע עדיין בפחזותי וקיימיתו. אתם עדיין נמצאים באותו מהלך, לא נשתנה, אתם עדיין בפזיזות שלכם. אומר רש"י, קדמיתו פה מייכו לעוד מייכו, קודם ששמעתם על התורה, איך היא, ואם תוכלו לעמוד בה, כבר קיבלת מנתון לקיימה, ואני רואה שאתה עושה את זה, ממשיך הלאה, בנמהרות שלך. אמר לי, רב הישיב לו לאותו צדוקי, אנחנו בסגנין בשלימותה, הלכנו עם בורא עולם בתמימות. מה שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו, מקבלים באהבה ורצון. אומר רש"י, התהלכנו עמו יתברך בתום לב, כדרך העושים מאהבה. מי שאוהב את השני, הוא סומך עליו. אנחנו סומכים על הבורא, אוהבים אותו, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, אוהבים את הבורא. והיינו סמוכים ושמחנו עליו שלא ייתן לנו דבר שלא נוכל לעבוד בו. אנחנו הלכנו בתמימות. לכן, עלינו כתוב, תומת ישרים תלכם. אבל אתם, כמות העולם, בסגן בעלילותה. אתם הולכים בעלילות, שואלים וחוקרים ודורשים. לכן, קיים בכם בסלב בוגדים יש בן. אתם בסלב בוגדים, נזרקים החוצה. כל פנים, אז כלל ישראל מקבל את התורה בתמימות, באהבה, ברצון, ועושים את זה. לא שואלים מה כתוב בה. שאלו את רבי אברהם גר צדק, מה הביאור שיש גרים בישראל? פתאום יש איזה נוכרי, איזה גוי, נמצא באיזה פינה בעולם, בצ'ילי או באלסקה, אני לא יודע איפה, פתאום התחיל להתגייר. מדבר גירות אמיתית, שמקבל עליו עול תורה ומצוות לקיים הכל, כי אם יבוא גר ויגיד אני מקבל הכל, הכל אני מוכן לעשות במסירות נפש. חוץ מדבר אחד, מדברי סופרים, איזה דבר דרבנן, מוקסה בשבת, אני כן אטלטל. לא צריכים אותך. אם הוא לא מקבל עלות שלמה כל דיני תורה, אומרת את מרבה בחורות, לא מקבלים אותו. אז מה קורה? מדברים על גרים אמיתיים, שפתאום אתה רואה עם פינות נידחות בעולם שמתגיירים. מתגיירים ונכנסים לבית ישראל ויכולים להגיע למעלות הכי נשגבות. הנה, אונקלוס הגר, היה גוי, דודו, היה דריאנוס הרשע, דריאנוס הרשע שאין בית המקדש והמאה רגע עם ישראל, שהפך דמה כמיים, השם מקום דמה. והנה הוא התגייר, ולא רק זה, עוד נהיה תנא, אמרנו, הוא נזכר בבבא בתרא בדף צדיק ט' בברייתא, והנה, כתבנו תרגום, תרגום אונקלוס, שתרגם לנו את כל חמישה חומשי תורה, וכבר רבנו הרמב"ן זצ"ל מפליא את דבריו הקדושים, אומר שיש שם המון סודות התורה, ומאיים בדבריו, גם הרמב"ם בספר המורים מעריך בזה. מה, מי שרוצה לבוא ולהתגייר ולהיכנס בית ישראל, בבקשה, ומקיים את תורה ותרג מצוות ההלכה, יכול לעלות עד מעלות רמות ונישאות. נזכרנו פה פעם ששאלו הקדמונים, אם הגמרא אומרת בקידושין בדף עין ו, שצריך לכל הסברות שממנים מקרב אחיך. מקרב אחיך. אז איך את שמעיה ואבטליון, שהם היו גרים, איך עשו אותם אחד עבד דין ואחד עשו אותו נשיא ישראל, וכל התורה כולה עברה דרכם? הרי הלל הזקן שימש אותם וכולי וכולי, אז איך מינו אותם? הרי צריכים הלכה. מקרב אחיך. מה תרצו הראשונים? רק ידע עליו שלא מביא בדרכי יוסף בראש משפט סימן שביעי, מביא מהראשונים, או משה מקוצי ועוד. נכון, מקרב אחיך בעינה. צריך שיהיה יהודי גמור בכל הצדדים, לא גר. אבל, במה דברים אמורים? שכשיש חכם כמותו בבית ישראל, אז אני אומר, מקרב אחיך. תיקח את זה שמקרב אחיך ולא גר. אבל לא היו מופלגים בתורה, בכל המעלות הטובות, כמו שמעיה ואבטליון, וזאת אחרי הכל. לכן מינו אותם למרות שיהיו גרים. יש מי שרוצה לומר שהם היו בני גרים, אבל לפי פשוטו של עניין. למדנו שפה הדלת פתוחה לכולם. יבוא ויתגייר ויכול להיות רבן של ישראל, אב בית דין בישראל, נשיא בישראל. לא מונעים, לא מונעים. כתר תורה, הרי הוא מוכן ומונח לכל. כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול, כמו שכתב הרמב"ם. ושאלו אותו, מה פשר התופעה הזו? שבכל זאת, איך זה פתאום אחד מחליט רות המוביה? היא נהייתה גיורת, ועוד איזה גיורת, מה? כל בית דוד יוצא ממנה, אמא של מלכות, ועשתה איזה מסירות נפש, כמו קראנו במגילת רות. הרי אמרה לנעמי, מה, משמע איפה את באה?
אבל מלאכי, אבא שלה, שמורים סבא שלה, היה עגלון. עגלון, מלך מואב, הוא אומר, עכשיו תבואי לפה, איפה מי ייקח אותך, איפה תחתני, מי יתחתן? הרי עדיין לא הוכרעה ההלכה של עמוני ולא עמונית ומואבי ולא מואבית. אף אחד. מה את באה? למי את מחכה? תחזירי לבית אביך, לאלייך. של מה יש לי יהודיה? לא! היא אמרה, לא, אני לא זזה, אני הולכת איתך. טוב, איפה? עכשיו, עניים אנחנו, אין לנו מה לאכול, את צריכה ללכת לגורן, לחפש שם האוכל, ללקט בשיבולים, להביא לאכול. ילכי הביתה, בת מלאכים, אבא שלך ימצא לך חתן הכי טוב בעולם. לא, אני אבוא איתך, אני לא אעזוב אותך. הרי כל הצרות שעברת, קברה את הבנים ואת בעלה וכו', אני אשאיר אותה. איפה חסד? איפה אהבה? נשארה איתה? זכתה? אמא של מלכות? האריך הימים עד שלמה המלך. עד שלמה המלך, ארבע דורות. וראתה אותו יושב על כיסא מלכותו, וממנו יוצא מלך המשיח. אז מה הפשר דבר? איך מפרשים את הדבר הזה? שיש את התופעה הזו. אמר להם רבי אברהם גר צדק על אבא שלו. אני אסביר לכם. כך אמר להם אברהם בן אברהם גר צדק. שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הלך וחיזר על כל אומות העולם, ואמר להם, אם אתם רוצים לקבל את התורה, וכל אחד ישתמט בתשובה שלו. מה כתוב בה? כתוב בה, לא רוצים, לא רוצים. וכולי, עד שישראל אמרו נעשה ונשמע כמו שאמרנו. אומר, אתם צריכים לדעת, שבאמת היו כמה וכמה לאומות העולם שבאמת כן רצו לקבל את התורה. רק לא יכלו, מה יגידו? רוצים לקבל את התורה, נעזוב את העבודה הזרה שלנו, מחר ישרפו אותה, מחר יהרגו אותה. שתקו, אבל בתוך תוכם היו מעוניינים לקבל את תורת הבורא יתברך. אבל לא יכולים להגיד לפני כולם שהם רוצים להיות עבדי המקום כמו יהודים. שתקו. אותם אלו שבסתר ליבם אכן כן רצו לקבל את התורה, בורא עולם השתבח שמו, צופה וחוקר כליות ולב, הוא יודע מי הם, ובמשך השנים פועל ומגלגל סיבובים בעולמו עד שהם יבואו ויצטרפו לבית ישראל. זה פשר הדבר, שאתה רואה פתאום בא אחד, לא אין לו שום ידיעה, אביב גוי, מוגוי, כל המשפחה, פתאום מתגייר ונהיה לך גם תמיד חכם, כמו שמעיה, כמו אבטליון, כמו אונקלוס, ועוד הרבה כאלה שהיו. זה פשר דבר. ובאמת מצאתי את הדברים האלה להדיה, מפורשים, בספר בית האלוקים של הגאון לביט. הגאון לביט, כמו שמתארני, שהיה בן דורו של מרן בבית יוסף, יש לו ביחד לבדים בצפה, יש לו ספר נפלא על יסודות האמונה, ספר שנקרא בית אלוקים, עולה שלושה שערים, שער ראשון, שער התחילה, שער התשובה, ושער יסודי התורה, ושם באחד הפרקים הוא כותב להדיה, שזה ההבנה במהלך הזה של גירות. איך פתאום אחד בא, שהיה כל ימות בוי, בלי שום ידיעה, כלום. פתאום נהיה לך גר, ובסוף גם כן מתעלה מעלה מעלה. הנה, יש אחד מבעלת הספות במסכת קידושין, שמביאים אותו שהיה גר. מסביר שם את הגמרא שם, ספות מסכת קידושין ידוע. ללמדנו שהדלת פתוחה לכולם, למי שרוצה באמת לקבל עליו עול תורה, באמיתות, יכול להתגייר, יכול להיות גם הרבה, כתר תורה מוכן לכולם. זה מה שראינו בעניינו של הגר צדק, על זה שהיה היוצא שלו היום בשבעה בסיוון. שזה היה יום שני של אחד השבועות. כמו שאמרנו, העולם נתהר, ואז נולד רב חיים מלוז'ינר, ונפטר בי"ד בסיוון ביום הברית שלו, כידוע נדבר על זה בזמנות אחרת. כל פנים, זה מה שרצינו להקדים. עכשיו, נראה בפרשה שלנו, פרשת נשוא. אדם שומע פרשת נשוא, יש הרבה שמתחילים להתענח. או, פרשה הכי גדולה. שניים יקרא אחת תרגום, כל כך הרבה זמן היא צריך, מה יהיה לנו בחנון, מה יהיה? למה לא עשו את השלוש פרשיות? מה צריך פרשה כזו גדולה? אין לנו זמן, אין לנו זמן. אדוני, תהיה זהיר מאוד מאוד בשניים יקרא אחת תרגום, ואפילו ייקח לך זמן, תדע לך שזה אדרבה. אז זה אמרה הגמרא, שמי שזהיר במצוות של שניים יקרא אחת תרגום, זוכה לאריכות ימים. אתה חושב, אין לי זמן, אין לי זמן, תקבל זמן, תקבל שנים. סיפרו שלפני איזה זמן היה זקן מופלט שנפטר בזמן בבני ברק, האריך ימים עד מאה ואולי יותר אפילו, ככה סיפרו, ושאלו אותו, במה ארכת ימים? כמו שהגמרא מספרת, שהיו שואלים התנאים, היו שואלים את רבותיהם, במה ארכת ימים?
מה השאלה הזו? מה אכפת לך הרבת ימין לא הרבת ימין? אומר רב סעדיה גאון על הרי שלא מובא ככה, שצריך האדם להתפלל שהשם יתברך ייתן אריכות ימין. למה? לא בשביל שיוכל עוד אבוקדו או שירצה לטייל ביוגוסלביה, עדיין לא היה שם, אתה מבין? לא זה הסיבה. אלא במתים חופשי. אדם שהולך לעולמו לא יכול בשום פנים באופן, בכל התחנונים שיתחנן לפני בורא עולם, אני רוצה להקים עוד מצווה, עוד דף גמרא, עוד שמע ישראל, עוד אמן יש מרבה, נגמר. היום לעשותם, מחר לקבל שכרה. העולם הזה זה עולם המעשה. פה אתה יכול להגיד אמן יש מרבה כמה שאתה רוצה. יש בתי כנסיות, יש מניינים שם עד מאוחר, תבוא תגיד לזמן אמן יש מרבה. אתה רוצה ללמוד דף גמרא, בבקשה, כל בתי כנסיות בין שיעורים, דף יומי, אשריך. שם זה עולם מתן שכר. שם הם מקבלים שכר על מה שאדם אסף ויגע וטרח ועמל וקנה לעצמו פה. כמה שיתחנן, מילה אחת אני רוצה, אמן, סתם לאמן, גמר. אומר סעדיה, לכן צריך האדם לבקש, כך מובא בפירוש שלו, אני יחס לקהלת, כך את השביל שנה, שיבקש האדם על הלכות ימה בשנותה, כדי שיהיה עבד השם ויוכל לקיים מצוות ולהוסיף בתורה ובירת שמיים טהורה. זה התכלית, להיות עבד השם, להיות דבוק בו ולעשות מצוותיו, כמו שאמר מסע שרים. אבל לא בשביל תענוגי העולם הזה. לכן, במה הרב תלמידים שאלו אותם, אמרו להם, דף שלם בגמרא, זה ענקה, זה ענקה. תמיד מחלתי לחברים, אף פעם לא הקפדתי עליהם, לא תמיד התקיל את חברי, הייתי זהיר בקידוש היום. שאחד הדברים שמביא ערכות ימים, זה העניין הזה של שניים מקרח התרגום, וכמו שאמרתי, הזקן הזה אמר, כל ימי הייתי משתדל לקיים את המצווה הזו כדת וכהלכה, בלי בילוגים ובלי השלמות. יש אחד אומר, אני אשלים. יבוא בשביש בסוכות, ואז יושב מהבוקר עד הערב בסוכה, ויגמור שניים מקרח התרגום, זק וברוך. של מה? תעשה בשבוע בשבוע, והשלב אשר חלקו. לכן לא יתפעל, יגיד, וואה, איזה פרשה גדולה, לא כל כך הרבה פסוקים. באמת, יש להבין, כך הביאו בשם הגידוש בעל חידושי ערים זה צד, למה באמת פרשת נשוא היא ארוכה יותר מכל הפרשיות? ולא רק זה, גם בתורה שבעל פה, מדרש רבה על פרשת נשוא, ארוך, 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 מי שראה יודע, אין מדרש, אי אפשר לגמור, ארוך, ארוך, ארוך. לא רק זה, גם הזוהר של פרשת, הזוהר הקדוש, סתרי תורה של פרשת נשוא, ארוך מאוד. יש פרשת יותר ארוכות מן, אבל גם הוא ארוך מאוד מאוד מאוד. פרשת ויקי בזוהר יותר ארוכה, אבל כאן גם כן, מה זה? אמר, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לישראל כטיפה מן הים, מה זה גודל התורה. לכן פרשת נשוא, שסמוכה מיד, הרי מתן תורה היא ארוכה מכולם, ולכן המדרש, בחלק הנגלה, האגדה, ככה, ואותו דבר ספר הזוהר הקדוש. תראו, מה זה התורה? ארוכה, ארוכה, ארוכה מרץ מידה, הוא אהבה מן ים, וכבר הזכרנו כמה פעמים, דברי הגר"א זצ"ל, שביאר את הפסוק הנפלא הזה, באיוב, ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. אמר הגאון דווילנה, כך מובא בשמו, ספר כל אליהו, אין הכוונה שהתורה ארוכה מארץ מידה, אלא הכוונה שהכלי מידה למדוד את התורה, זה ארוכה מארץ. הכלי למדוד את התורה. מה הפירוש? הסבירו את זה בדרך משל. לכל דבר ודבר יש לו את הכלי מידה שלו שהוא מודד בו. אמרו, הסברנו את זה בשיעור פעם, יש תלמיד שלומד בכיתה ד' כיתה ה', אז הוא צריך בשביל המדידות שלו במחברת, הוא עושה סרגל, כמה אורך הסרגל? 20 סנטימטר. לא צריך יותר מזה, זה מתאים על המחברת שלו. אבל אם תיקח את הסרגל הזה בשביל אחד חיית שהוא תופר חליפות, הוא מודד בסרגל של 20 סנטימטר, זה עבודת פרס. יש לו את המידה שלו, יש לו את החבל שלו, את הכלי מידה שלו, הוא מודד, זה הרבה יותר ארוך. כן, אבל יש מודדי דרכים, אם ראית, הם לא משתמשים בדבר כזה. הוא צריך את כלי המידה שלו, עומדים שניים, אחד עם המשקפת ואחד עם הכלי השני, ואחד צועק לשני, הו הו הו, וכך הם מודדים. שרי, למה? אתה רוצה שיגדדו בסנטימטר את הדרך, דרך ארוכה. מה ראינו? כל אחד, לפי אורך הדבר, לפי גודל הדבר, הוא צריך את כלי המידה שלו. אומר הפסוק, ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים, כאן מדברים על הכלי למדוד את התורה. הכלי הזה ענק בענקים, ארוכה מארץ, רחבה מן ים. אז תבין אתה מסתכלך כמה התורה גדולה. אם הכלי שבה מודדים את התורה,
ככה מפרשים בשם הגר זצ"ל. כזה ארוך וכזה גדול וכזה ענק, אז תבין כמה התורה גדולה. אז לכן, אחרי שבועות שקיבלנו תורה, אז מראה לנו הקדוש ברוך הוא איזה פרשה ארוכה, איזה מדרש ארוך, איזה ספר הזוהר ארוך. ככה אמרו, כל פנים, מה כתוב כאן בפרשה? יש כאן כמה יסודות שאני רוצה להזכיר ולדבר עליהם. כאן, בפרק חמישי, כתוב, בפסוק עשירי, כתוב פרשת סוטה. ומה כתוב שם בפסוקים? לא, סליחה, לפני זה. כתוב שם, בכל תרומה לכל קודשי בני ישראל אשר יקריבו לכהן לא יהיה. ואיש את קדשיו לא ידעו, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה. אז זה בענייני ההקדש שאדם מקדיש, כל תרומה לכל קודשי בני ישראל, מה שהוא מקדיש וכו'. אז מה מפרשת פה? הכוונה על ביקורים, כמו שרש"י מבין. אז הוא אומר, מה עושים בביקורים? יודעים את זה לכהן, כל תרומה, הכוונה ביקורים, יתנו את זה לכהן ולא יהיה. ואחר כך גם כן כתוב שם, איש את קדשיו לא יהיו, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה. בן מחפץ חיים שמע בפסוק הזה מוסר השכל מורה. מה הוא אומר? קרא את לשונו התורה, בספר מחפץ חיים על התורה. כל איש ואיש מפעולותיו שעושה בעולם הזה, כל הפעולות, כל העסקים, כל העניינים שייכים לעולם הזה, מאומה לא ייקח בעמלו. ענייני העולם הזה הם שייכים לעולם הזה, אבל לקחת אותם לעולם הנצח לא ייקח אותם. מה כן? אז מה ייקח איתו? אומר, ואיש את קדשיו לא יהיה, רק ענייני הקדושה, מה שקיים בגופו בעודו בחיים, הם יהיו לו לנצח נצחים, והם יהיו איתו לעד עולמי עולמי. שאר הקניינים, שום דבר, שום דבר. מה יקרה? כסף, זה רע? כלום. ולא כהטעיית היצר וכת דילי, שאומרים, תאסוף ככה, תעשה ככה, תקנה את זה, תעשה עסקים, זה, מה יקרה? כלום לא יקרה. והם נראים לו לאדם, לאוהבים, ומתחברים איתו לפי שעה, אבל בשעת דוחקו לא עומדים לימינו, נוטשים אותו ועוזבים אותו, כמו אותו משל שכולם מכירים, יודעים את זה כל בעלי המוסר וגם החפציים מביא את זה, אומר, אמרו רבותינו במדרש, משל לאותו אדם שיהיו לו שלושה חברים, אחד אוהבו מאוד, והשני אוהבו מעט, והשלישי לא היה אוהב אותו, לא חישב אותו למום, היה בעיניו, כלום, לא שווה שום דבר. פעם אחת, כמו שהסיפור ידוע, המלך קרא לו, אוי, המלך קורא לי, מי יודע מה רוצה לי, מה עשיתי? המלך קורא לא סתם, מי יודע, יש לו איזה חשבון, יש לו איזה עניין. וסריסי המלך הביאו אותו להביאו אל המלך. באה משלחה, משלחת מהמלך, אומרים לו, המלך רוצה אותך, תבוא אליו מיד. מה? על מה? תבוא, תדבר איתו. והיה אותו אדם, אומר החפץ חיים, חושש ומתיירא. מה זה פתאום מזמנה? מה עושים ממני? מה עשיתי? שמא הלשינו עליו לפני המלך? אולי דיברו שרתי נגדו? מה עושים ממני? אולי חד ושלום, מי יודע מה עשה המלך? כשהמלך כועס, אמת מלך, רגע אבוי. טוב. אמר, כמו שכולם יודעים, אני אלך לחברים שלי, אני שלושה חברים, לא? לא יעזרו לי, דבר איתם. הלך לחבר שאוהב אותו ובו בטחה נפשו, ידידי, אני בוטח בו, הוא יעזור לי. אבקש אותו שילך לפני המלך, שיבוא, יהיה מסנדו או משהו, שימליץ עליי טובה. הלך, בוא, הרי אנחנו חברים טובים, אני אוהב אותך מאוד מאוד, בכל לבבי, בכל נפשי, בכל מאוד. וכך וכך, המלך קורא לי, בוא תעזור לי, תראה מה רוצה, לך תסנגר עליי, לך תראה מה רוצה. אמר, לא, לך חיימתי משלום, אני לא זז מביתי. אנחנו ידידים, אוהבים, אהבתי אותך, אפילו בקריאת שמע שבתי עליך, עכשיו אתה ככה נוטש אותי, תלך לבד, מה זה? הלך. עזב אותו והלך בפחי נפש. איזה ככה, חשבתי שהוא ידיד אמיתי, רוצה את טובתי, בסוף לא קם ולא זר. אמר, נלך לחבר השני, קצת חברים אנחנו. אמר לו, בוא, עזור לי, המלך קורא לי, רוצה אותי. אמר לו, טוב, אני אבוא. אני אומר, או, יופי. אבל עד הארמון.
ובפנים, אצל ארמון, כשיושב המלך, אתה תיכנס לבדך. אני מלווה רק עד ארמון. מה אני רוצה? שאתה תלווה אותי? אני רוצה שתבוא, תדבר עם המלך, תסגר עליי. לא, טוב, הלך אצל השלישי, שלא היה חושבו לכלום. לא התייחס אליו. אמרתי, תראה, אתה החבר שלי בדרגה הכי נמוכה, אבל סוף סוף חבר, בוא תראה, המלך קורא לי, בוא תראה מה לעשות. אמרנו, אל תדאג. נכון, החברים שלך הראשון והשני נטשו אותך, אני לא. אני אבוא, אל תירא, אני אבוא לפני המלך, אני אכנס אצל המלך, ואני אסנגר עליך, ואני אדבר טובות עליך אצל המלך. יופי. הנה זה שלא חשבתי עליו כלום, שהוא פתאום נהיה ידיד אמיתי, מוכן לבוא אצל המלך, אסנגר עליי. עד כאן למשל, והנמשל כולם יודעים, לא צריך אפילו לפרש אותו. אומר החפץ חיים, הרב הראשון, שהיה אוהבו ביותר, מי זה? הממון של האדם. כספו והילי זהב, שאהב אותם אהבת נפש. וחביב לו לאדם מאוד, אבל כשהמלך קורא לו אחרי 120 שנה לשל כולם, קורא לו המלך, בוא, הולך לארנק שלו, תבוא איתי, לא זו זמן הארבון, הולך לכספת, תבוא איתי, מה פתאום, תכנס אתה עצמי, אני לא הולך, אמרתי שאני לך. לא זז ולא נע, הממון נשאר, לא לקח איתו מאומה, שנאמר, לא ירד אחריו כבודו. זה הרב הראשון, כמה אהבתי אותך, כמה התאמסתי, כמה טרחתי, הכל בשבילך בסוף לא זז, לא יצא במגירה, מה קרה? הרב השני, משפחה, בנים, קרובים, אישה, ידידים, אבל הם מלווים אותו עד הארמון, עד הקבר. שמעת פעם שמישהו מהמשפחה אומר, תקברו אותי יחד עם הנפטר, לא, לך לאמצע עם שלום, פרדה חבילה, פרדה חבילה, לך, לך, לך. טוב, איפה? ידידים, חברים, אוהבים. עד ארמון. בקבר אני מלווה אותך. אבל לאחר שנקבר, נפרדים מעלה ועוזים אותו לנפשו. ככה זה. שלישי, מי זה החבר השלישי, אומר החפץ חיים? כמו המדרש, שהיליץ בעדו והצילו, בא, נכנס אצל המלך, סנגר עליו, דבר עליו טובות, הציל אותו. מי? תורה ותשובה ומעשים טובים שהולכים איתו לאחר פטירתו להליץ בעדו. מה יליץ עליו? רק המעשים טובים שעשו. ואני אלווה אותך, אני אבוא אצל הארמון ואני אכנס לארמון, ואני אכנס אצל המלך, ויש לי שם לדבר עליך טובות, מה שעשית במשך החיים, כל התורה שלמדת, או היית תמכין דאורייתא, או גידלת את הבנים לתורה, או כל המצוות האחרות, החסדים והעזרה, מעשים טובים, עשית תשובה הרבה פעמים, כל זה נשכח? לא נשכח. הכל חקוק ורשום לפני בורא עולם, יש לך גם זכויות, אני אליץ בעדך. הם התורה והתשובה מעשים טובים, שהולכים עמו אחר פטירתו להליץ בעדו, שנאמר, והלך לפניך, צדקך. לפניך, הוא עוד מקדים ובא, נכנס אצל הארמון. הוא כבר בא לפניו, עומד שם הסנגור, יש כאן מישהו להליץ טוב בעדו. המלך, השתבח שמו, הוא מלכו של עולם, מלך מלכם ראש ברכו, שאין לפניו, לא משוא פנים, ולא מיקח שוחד, ואין אדם ניצל מהדין, כי אם בתורה ובמעשים טובים, זהו. אלה הם שעומדים לו לאדם, לישועה, לימינו, לסמוך אותו לפני המלך. תורה, מעשים טובים, המצוות שלו, החסדים שלו, זה עומד בשמיים. עד כאן שורש הדברים במדרש. מסיים החפץ חיים. האוהבים היותר הנאמנים שיש לאדם, שאדם לא יבלבל ולא יטעה. יש אוהבים, אבל יותר נאמנים. שאכפת לו, שאכפת להם ממנו, שבאמת חפצים ורוצים את טובתו, באמת, שני עולמות. הם, מה שאמר הפסוק, מה שקראנו מקודם, ואיש את קדשיו, הדברים האלה הקדושים, לא יהיו, הם יישארו אצלו, לא יהיו, לא יוכלו בטלה. הם הקודשים שלו, הם יהיו איתו בתמידות, הם האוהבים, הם הרעים, הם הפרקליטים לטובה, לפני אדון הכל. הם עומדים לימינו של האדם. כל דבר שאדם עשה, נחת רוח לבורא את ברך, ונברא ממנו מליץ טוב, נברא פרקליט טוב, שעומד לסנגור בשמיים, אשריו. אדם בא לשיעור תורה, אמרנו, יושב ולומד תורה, שעה אחת נגיד, שעה. הוא לומד, או שאפילו שומע, שומע כעונה. כבר זוכה, אומר החפץ חיים בספר תורת הבית, למעלה מ-12,000 סנגורים. כי כל מילה מצווה,
נשמע במשך השעה הזו, אומר אנחנו יצאים ובדק על כלל השעון, יש לי שנייה שלוש מילים, בשעה שתיים ישראלת, כלומר יש לו גדוד אדיר בשמיים, מליצי טוב, שהם ילבו אותו, הלך לפניך צדקך, הם יעמדו לימינו. הצדקות שעשה, החסדים שעשה, הבן אדם לחברו, התמיכה בשני, אם בגוף, אם בממון, אם בדיבור, לא נשכח, זה עומד בשמיים לסנגור אמיתי, לא, ולכל בית ישראל, הם האוהבים, הם יעמדו להליץ עליו טובה לפני אדון הכל השתבשנו. לכן, על האדם להרבות באוהבים כאלו, להתרועע איתם שהם אוהביו נצחיים, זה לא לזמן, יש אחרים לזמן. וסיים הפסוק ואמר, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה, הירוש, אם אתה נותן לאחרים, אם זה חסד, אם זה מצווה, אם זה צדקה וכו', אז זה יישאר איתך, זה יישאר איתך, אשר יישא הרוח. מי לא זוכר מה שפעם הזכרנו, יש סיפור מפורסם על רבי יצחק אברבנאל, מפורסם בספרים, ידעו את זה כולם. רבי יצחק אברבנאל, כידוע, הוא היה שר הכספים של מלך ספרד עד הגירוש הנורא. הגירוש היה בשנת רשנון ב' 1400, שמעניין על התרבויים. היה הצהרה צורה, הוא כותב בהקדמה של אברבנאל לספר מלכים, 300,000 יהודים שהיו בספרד, הצלחנו לגלות באותה שנה, ברשנון ב' גלו שמה, ברשנון ב' גלו שמה מספרד, 300,000, והיינו מזמן שלמה המלך, כך הוא כותב. הגענו לפה עוד מזמן בית ראשון, היינו צריכים לגלות דווקא בתשעה באב, ומה שניסה רבי יצחק אברבנאל, לבטל את הגזרה, אפילו שהיה שר הכספים, עובד אצל המלך, לא הצליח, משנה הרשעה של המלך עמדה בתוקף לגרש את היהודים, היינו מוכן לגלות שם ב-300,000 יהודים, פחד. ומי שנשאר היה מוכן להיות אנוסי, לשמור תורה בסתר, כמו כל הסיפורים העבריים, להתגשוף את שכולי השם מקום דמם. כל פנים, והיא גם כן קיבלת העונש שלה, המרשעת הזו עבורה, איזבלה הרשעה, קיבלה חולי שהיא נרכבה בחיים, בר מינה. היא נרכבה בחיים, זה לא מפורסם. כל פנים, כשהיה בתקופה הטובה, היפה של, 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 של היהודים שם בספרד, הלשינו, שונאים, תמיד יש שונאים, הלשינו על רבי יצחק אברבנאל, שהוא שר הכספים, בטח הוא מועל בכסף של המלך הספרדי, הרבה לוקח מן עצמו וזה. כך הלכו לשון על המלך, והסיפור מפורסם. וחזקה על לשון הרע שמתקבל, כמו שאומר המדרש, והמלך באמת אמר, אולי באמת הוא עושק אותי וגונב אותי, והיהודי הזה מרמי אותי וכו'. יום אחד, כמו שהסיפור ידוע, אמר לו רבי יצחק אברבנאל, אני מבקש ממך דין וחשבון מפורט על כל הכסף שלך. תגיד לי, עד סוף פותח עונה, אני רוצה דיווח מפורט. כמה יש לך כסף שלך, אני רוצה לדעת את זה. אבל טוב, תן לי זמן. הנה כמה ימים, אני אשב בבית, אני אעשה פירוט ביהודים בחשבון מפורט על כל הכסף שבפני שיש לו. טוב, אמרנו, בסדר, כך שבוע תעשור תגיד לי תשובה. הביא לו. מסתכל שם ורואה איזה סכום, כך וכך, עשרות אלפים וכו'. זה מה שיש לך? זה שלך? הארמון שלך פה בספרד שווה כמה מיליונים יותר. מה, אתה צוחק עליי? אתה רבי יצחק אברבנאל השר שלי, שאלתי אותך, תגיד לי דין לחשבון איזה כמה כסף יש לך ואתה מביא לי את מה שכתוב פה, איך יכול להיות? יש לך קרקעות, יש לך שדה, יש לך פה, איך זה? אמר לו הרב, סליחה אדוני המלך, מה ביקשת ממני? אמרת, תן לי דין לחשבון מפורט כמה כסף יש לך. כסף שלך אני צריך לדעת כמה יש. מה שיש לי זה הצדקות והחסדים שעשיתי, זה מה שכתבתי פה בחשבון. למי נתתי צדקה, למי עזרתי, איזה זה, זה הכל כתוב שם. שאר, זה לא שלי. אם אתה תרצה, ברגע אחד תיקח את הכל, תחליט את הכל. מי יגיד לך מה לעשות? שלי זה מה שאני עשיתי מזה מצווה, אם זה צדקה, אם זה שאר דברים. זה, במחילה, אפילו מלך ספרד לא יכול לקחת. אתה מבין? שאר הקרקעות, שאר התמונות, שאר הנכסים. ברגע אחד תעשה הפקר בדין הפקר, וזה, ונס אם לא יתלה אותו על עץ גם כן, אתה מבין? אז מה אתה שואל אותי, מה כספים שלי? זה שלי! הו! זה ציבורי עולם! מי יכול לקחת את זה ממני? זה מוסר השכל נורא. זה אומר החפץ חיים. זה הפסוק מרמז. איש אשר ייתן לכהן, אתה נותן לתלמיד חכם, אתה נותן לכהן, אתה נותן צדקות, חסדים, לא יהיה. זה אי אפשר להפקיע. אי אפשר לקחת. לא מלך ספרד ולא מלך הודו. זה שלך.
היא מכל הממון שאדם רכש באותו בחיים לא ישאר לו מאומה. הוא אומר החפץ חיים במקום אחר, ולא יסמוך על הצאצאים שלו. יש אחד אומר, הבנים שלי, הבנות שלי, החתנים שלי, הם כבר ידאגו לי אחרי הפטירה, יעשו איזה קרן, יעשו זה. רבותיי, כולם מכירים ויודעים, כל אחד יש לו סיפורים בנושא הזה, שסמכו עליהם, ובסוף יצא קרן, קרן מועדת, קרן נוגחת, לא עשו שום קרן. למה? מה זה למה? זה ניסיון של כסף. הוא עשה במשך חייו סכום גדול, ואחרי שהלך לעולמו, אומרים, המשפחה וכו', אוף, כל כך הרבה זמן לקח לו השמית, כמה הקימו, כמה התפללנו, כמה דזוקות נתנו, עכשיו בואו תשם בית. פותחים את הצוואה, כתוב שם, שהכסע אני שהשארתי, יעשו קרן למי נשמתי, שיתנו לזה, ויתנו לזה, ויתנו צדקות, ויתנו לבית מדרש, ויתנו לזה. מה, השתגע? כל כך הרבה זמן חיכינו, בסוף שום דבר לא השאיר לנו, מה זה? מה עושים? מה שידוע. הולכים לשופט, אומרים, אדוני השופט, הוא בשעה שכתב את הצוואה, לא היה בדעתו, כמו אדוני השופט, ולכן תבטל את הצוואה. נו, מה יעשו? הוא כן, מאשר את זה, אבל אמרנו, הוא בלי דעת מאשר, הוא אומר, כן, באותו זמן הוא היה חולה, הוא היה צריך להיות חולה, ולכן אין זה, ובטל את הכל, ועשקו אותו וגנבו את חיי העולם הבא שלו. אמר החפץ חיים, מה הרפואה לדבר, מה התקנה לדבר? תחלק בחיים, שומע? ואז יגידו, משוגע היה, מטורף היה, מה שנתן נתן, אין מה לעשות, אתה מבין? אבל אם הוא אומר, אני אשאיר, ואחר כך לך תדע, שלא לבוא לדין ניסיון, יש שם סיפור נורא, כבר סיפרנו זה כמה פעמים, היה שיר מפורסם שם בארצות חוץ לארץ, כמדומן יקראו לו פיור פרוידה, השאיר סכום גדול לעולם התורה, לישיבות, לצדקה, נדמה לי שכבית הכנסת, איזה חולמי שבנו גם כן מהירושה שהשאיר. היה שיר מפורסם, הוא בא בספרים, והרי שהוא נפטר, השאיר את הצוואה הזו, באו המשפחה, מה פתאום, לא היה שפוי בדעתו, היה חולה, היה זה, מלחמה. והחפץ חיים זצ"ל היה צריך לנסוע מרדי, ואדון רב חיים בריסק היה צריך לנסוע מבריסק, לנהל את המלחמה למשפחה, שבאמת ייתנו את הצדקות האלה למה שהבטיח, הבטיח לישיבות, עשה קרן, להעמיד את התורה, המשפחה עמדו, מלחמה, מה פתאום, משפטים ארוכים, וברשה זה היה. הרב חיים אחרי חודש היה צריך לחזור הביתה, כיוון שהוא רב של בריסק, אי אפשר להישאר בקהילה בלי שום רב, אי אפשר דבר כזה. חודש אחד גם זה הרבה, מוכן לחזור, נשאר החפץ חיים לבדו לנהל את המשפט הזה, באותה תקופה שישב שם כתב ספר שלם, ספר תורת הבית. באותם ימים של הדיבורים הללו, ספר שלם, תורת הבית, הם מצוינים ביותר. מה זה הספר הזה, מה יזכור? שאדם צריך ללמוד תורה גם בביתו. כי יש אחד שהוא בא לשיעורים, הוא לומד תורה בשיעורים, אבל בבית הוא לא פותח ספר. למה? לא יודע, לא מפחד מבלטוסים, אין בלטוסים. מרבה תורה, מרבה חיים. ושם החפץ חיים כותב מוסר גדול, שאדם ילמד גם בתוך ביתו. בסוף היה מלחמה גדולה, כמדומני שהגיעו לפשרה, חלק נתנו לישיבות, חלק הלכו למשפחה, עשו איזה פשרה. מפה למד החפץ חיים, תחלק בחיים. אבל אם אתה סומך, הנה אתה רואה, הוא אומר לך, כל אשר ייתן לכהן, לא יהיה. מכל מה שרכש, כל הרכוש שלו, מה נקרא, שום דבר לא יקרה. לא ישאר לו מאומה, רק יהיה לו בסופו מה שפיזר לצדקה, מה שנתן לחסד, כל המצוות הללו. זה שלא בעצם, אין מי שיקח, לא בין הספרד ולא בין הצרפת. נגמר. מה שייתן לכהן, לא יהיה, לא כפשוטו של מקרא, שלא יהיה לכהן, אלא לא, לאדם הנותן, אותם הדברים שנתן, הם יישארו שלו. לכן צריך באמת, כמו שאמרנו, אדם יחשוב על הדברים האלה וידע, יתייעץ עם חכמים ברוך השם לאלמן ישראל. יש תלמידי חכמים מפלגים, יכולים בדיוק להדריך אותו, ללמד אותו, אבל אם הוא אומר, אחר כך יעזרו לך, אתה רואה, ליבו אותו עד הקבר ושכחו אותו ושם הוא נשאר לבדו, הלוואי שפעם בשנה יבוא לבדו אותו. לכן אדם צריך לדאוג לעצמו, יהיה חכם, איזו חכם, רואה את הנולד. רואה את הנולד, פירוש, מעכשיו כבר הוא רואה את הנולד, לא יסמוך חכם ויהיה בסדר, יהיה בסדר. אנחנו לא יודעים כלום בדברים האלה, אבל אם לוקח את זה, כמו שאמרנו, לוקח את זה לעצמו, זה טוב מאוד. זה דבר אחד. דבר שני, שיש לנו כל הפרשה, רוצה גם כן כמה מילים להגיד על זה. בהמשך הפרשה הארוכה שלנו, יש מיד פרשת סוטה, אבל זה עכשיו נשאיר, ויש גם כן פרשת נזיר. נזיר. וידבר השם אל משה לאמור,
דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר מזיר לזיר השם. אז יש פה את הכללים. מה? שמירה של יין, יין בשחר יזיר, לא רק יין ממש, אפילו חומץ יין, חומץ, במדי אסור. וגם ענבים לא יאכל, לא ענבים לחים, לא ענבים מבשים, ואפילו מחרצנים ועד זד, מהקליפה ועד התוך של הענבים, לא יאכל. וכל אחד ואחד זה לא בפני עצמו. וגם צריך לגדל את שערות ראשו, שקודש יהיה, דרשו רבותינו, קודש יהיה, מכך שסתם מזירות, 30 יום. יהיה בגימטריה 30. מרח וסיים תראה מה זה תורה. תראה מה זה תורה. מילה אחת, קודש יהיה, מסכת שלווה, מסכת נזיר, עוסקים בביאור של הדברים הללו. בגימטריה למדו כמה דפים וכמה סוגיות יש בש"ס הזה. לכן, אמר החפץ חיים, צריך האדם מאוד מאוד להיזהר בדיבור ובלשון. אמרתי, אז מה יש? אמרתי, דיברתי, אז מה קרה? מה קרה? אנחנו לא יודעים מה פועל כוח הדיבור. סיפרתי פה פעם, שסיפרו על רבנו הגדול החזוני, שפעם בא אצלו מישהו ואמר לו, יבוא פה דרב פה למקום, יעשה לנו איזה שיעור, יעשה איזה דרשה. והרבנו החזוני שהיה משתלט מהדברים, ומה מבקשים מהרבנו? מה מבקשים מכבודו? תגיד שלוש ארבע מילים סך הכל. אמר לו, זה מתזות ריקה, זה דבר קטן, להגיד שלוש ארבע מילים. אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי, ארבע מילים מקודשת אשת איש. מה? עכשיו זה דבר של מה בכך? כמה מילים? מה, ארבע מילים סך הכל? הרי את מקודשת לי, די, אשת איש. היא אסורה על כל העולם. ואתה רואה מה זה עוצמה של דיבור. לא אמרתי, אז מה איך דיברתי, אז מה קרה? לא, מה קרה? לא יודעים מה קרה. נפש החיים מעריך מאוד בשעה ראשון מה הדיבור פה, של, הדיבור של אדם פה בעולם. אבל נניח את זה עכשיו. כל פנים זה הנזיר. זה הנזיר, קדוש יהיה. וכתוב עליו כל הפרטים פה, צריך לזהר מהיין, מטומאה, שישגיח, שלא יתאמה, אפילו לאביו, אפילו לאמו, אפילו לאחי, אפילו לאחותו, לא יתאמה. למה? כי נזר אלוקיו על ראשו. פרשת נזיר, מסכת שלמה. עכשיו, יש להבין מילה אחת. מה כתוב כאן בפרשה, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש או אישה יפלי לנדור נדר. מה פה שהמילה הזו יפלי? מה זה? מה הביאו במילה הזו? אז, כמו שאומר ברום קלוס, וגם רש"י מבין, שהכוונה יפלי פרוש. הרי יפריש, פרש. מפלו פרש בלשונו, מדבר, שהוא רוצה להיות נזיר, מקבל על עצמו נזירות. אז המילה יפלי זה לשון הפרשה. שהוא פורש מהיין, מהטומאה וכו'. טוב, למה מוציאה את זה התורה בלשון תל? פלי, אומר רבנו בן עזרא עליו השלום דבר נורא. כי באמת זה פלא, כי רוב בני אדם נמשכים אחרי תענוגי העולם הזה, ואחד שפתאום מפריש את עצמו מענייני העולם הזה, זה פלא, פלא ואפלא, שאדם פתאום נתק את עצמו מהשתייה, נתק את עצמו מהעניינים הללו, של העולם הזה, התורה קוראת לזה פלא, כי רוב בני אדם נמשכים אחרי תענוגי העולם הזה. זה פלא, אבל תראה מה הוא מרוויח, הקדוש יהיה לאלוקיו, אשרי אשרי אלוקיו. אז לזכור את הדברים הללו, לבוננו הרב מאוד מאוד פשע הנגע של כל ענייני העולם הזה, צריך האדם לשים לב, לגדור את עצמו. אני לא אומר מהדברים האסורים, כי זה פשיטה דפשיטה. אף אחד לא חשוד שחלילה יאכל מאכל אסור. או תענוגות אסורים, חס ושלום, אף אחד לא חשוב על זה. גם מהדברים המותרים, שיפלי, יהיה מרחק, לא צריך, היום לכל דבר יש לך היצר מטעה ומבלבל את האדם. יפלי, זה פלא, וכך הוא נהיה קדוש לאלוקיו, כך הוא נהיה פרוש וקדוש לאלוקיו. כמו שאומרת הגמרא, המדרש מביא את זה שם, רצונך ושמעו שמה, שעד שאתה מבקש שדברי תורה ייכנסו למעיך, תבקש על אכילה ושתייה יתרה שלא יכנסו למעיך. צריך להשגיח, להשגיח, לחנך גם כן הדברים הללו. שיהיה לו את הגדרים, יהיה לו את הדברים הללו, ואז אדם יכול באמת לעלות ולהתעלות. מהפרישות, כמו שכתוב מסת שרים, שהתורה מביאה, לזהירות ולפרישות, אחר כך מגיע לטהרה, אחר כך מגיע לחסידות, מגיע לקדושה.
מדרגות הרמות והנסעות ביותר. רואים בדמרה איך אנשים באמת השתדלים בדבר הזה, יכולים להגיע למדרגות גדולות. נשגיח בדבר הזה, שידעו, נכון, אני זה קשה, היצר מטעה, העולם ככה נוהגים, מה אני צריך להשתנות בכולם? כולם נוסעים מחוץ לארץ, אז למה שאני לא אסע? טוב, נהיה מין מודה כזו, אז מה? אז מה, ראית, היית בחצור, היית, שם אוכלים מהגיר, ביקרת אותו, לא ידעתי בכלל, אז צריך לנסוע לוונציה, אז אני יודע את הדברים האלה, יש לנו גם פה מה לעשות. הכל פנים, אדם יהיה פיקח, ברדעת, ידע, בעולם הזה, כותב הגאון, דומה לשותה מים מלוחים. אדם נפסה בצמאות, סמיד, נורא נורא. הביאו לפניו כוס, כוס מים, מים קרים, החום הגדול הזה, תענוג, שותה, אבל לא ידע שזה מים מלוחים. אז מה קורה עכשיו? לא רק שהצמאון לא פקע, אלא עכשיו נהיה כפליים. העולם הזה דומה לשותה מים מלוחים, נדמה לו שמרווה, אבל לפי האמת נעשה צמא יותר. נעשה צמא יותר. לכן, רק את זה אני אעשה, די, אחר כך כבר לא, אני שותה מים מלוחים. יהיה חכם עיניו בראשו. ידע מה, מה תפקידו בעולמו. אז ידע איפה באמת לגדור את הדברים הללו, שיהיה כמו הקדוש הזה, כמו הנזיר הזה. לכן אמרו, יש את התענית הרעבה, שיביא בן יונה. לא שיצום, אלא שיהיה פורש מהאכילה. לפעמים אדם רעב מאוד מאוד. באמת, קורה. והנה יש לפניו הרבחה, פרט, מרחת תאימה, פשוטה עשתה לו רחת תאימה, מאוד מאוד. ואוכל, ורעב מאוד מאוד. ואם באותו רגע מפסיק, מפסיק. לאיזה זמן? אחר כך ימשיך, אבל מפסיק לאיזה זמן. הרי זה כתענית. אבל להציג באמצע, לא אחרי שהוא גמר, אני עכשיו נפסיק, אתה תענית עליו. אתה נגמר, אם אתה צמח את יוחד, נגמר, נגמר, אני נפסיק. באמצע, אפילו שממשיך, זה כבר עולה כתענית. תשמע טוב, מה שאדם יכול לעשות בסעודה שלו. אמרו שאם יגיד איזה משנה, זו איזה משנה, איזה משנה, משמעון אומר, כל שלושה שאכלו ולא היה ביניהם דברי תורה, שלושה שאכלו שולחן אחר, ולא אמרו עליו דברי תורה, כי לאכלו מזרחי נתיב. אבל שלושה שאכלו שולחן אחר, אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום. דרך אגב, רואים פה במשנה הזו דבר נורא, נורא, באמת נורא. מה זה הכוח, מה זה העיזוז, העוצמה, החוסן והחיל של תורה. מה זה הכוח הנורא של תורה? מה? שלושה אכלו. לא היה בין דברי תורה, אכלו. באיזה חותמת מחתימים את הסעודה הזו בשמיים? כאילו אכלו מזבחי מתים, בר מצווה. מה זה זבחי מתים? קורבן של עבודה זרה. כאילו אכל קורבן של עבודה זרה, תקרובת של עבודה זרה. ומה קרה? לא אמרו דברי תורה. לא אמרו דברי תורה. שנאמר כי כל השולחנות נאו כי צועה בלא מקום. עבודה זרה נקראת צועה. טוב. אז תשמע באיזה מצב ירוד, באיזה מצב נורא נמצא המהלך הזה. קם אחד מהשלושה ואמר, רגע, רגע, רבותיי, צריכים להגיד דברי תורה לשולחן. אתה מבין? זה הדברי תורה שהוא אמר. רק זה. צריכים להגיד דברי תורה לשולחן. מה נהיה עכשיו? תראה איזה התהפכות. מהפך. מה המהפך? מקודם השולחן הזה היה במציאות של עבודה זרה. עכשיו שאמרו דברי תורה לשולחן, כאילו אכלו משולחנו של מקום, כאילו אוכל קורבן. בא, מי פעל כל זאת? מי חולל כל אלה? מי? דברי תורה. טוב, מה אמר? אמר דבר תורה אחת. אבל כבר כל המציאות השתנתה מקצה לקצה, שהאדם יראה פה. מה זה, רבי שמעון בר יוחאי, התנא הקדוש מלמד אותנו? מה זה הכוח? מה זה העוצמה של התורה? מה אמר? ולמען השם, לא יצא ידי חובה רק בהלכה ידועה, מים אחרונים חובה, זה ההלכה הזו יודע אותה, זה דברי תורה של, על השולחן. תאמין לי, כבר אמרנו הרבה פעמים, המלאכים בשמיים כבר למדו את ההלכה הזו בעל פה, יודעים אותה. יודעים אותה, כבר שמעו את זה כמה פעמים, שומעים את זה כל יום, כל יום, די, יעשה לעצמו את זה סדר. אם ייקח משניות, כן, ברוך השם, משניות מבוארות, היטב היטב, אפילו ציורים, זה בכל פעם, כל משנה, פעם צעודה, משנה אחת, משך הזמן יקנה לעצמו קניין גדול, איך שמרים בזה הרבה עכשיו בזמן קצר, יקנה לעצמו קניין גדול, יש היום משניות מבוארות, יש היום משניות דף ליום, אדם יכול להרוויח הרבה. כמה זמן זה לוקח? רגעים, רגעים, הוא יכול לקנות בזה הרבה. תראה מה זה העניין הזה, זה גם כן עולה לו כתענית, מה שאמרנו, תענית על העבד. לא שלא יאכל בלי לגמרי, אבל יכול לקדש את זה, יכול להיות קדוש של אלוקיו, שהוא מראה
של השמיים, שהוא פורש מהעניינים הללו, לא נהות אחרי הקהילה בשבילם, זה אצלו העיקר, כמו שאמר חוות הנבות, עושה בטנו אלוהיו, ככה יש מצוות כזו גבוהים, שהבטן שלה נהיה אלוהים של דבר ממנו. אז הנה, לכן אומר הפסוק, תראה, אדם יכול להתקדש, יפיע בזמן שלנו, יכול להגיע למלות מסגבות, שיקיים את הדברים הללו. וכמו שראינו, שכל הקדושה הזו תישאר אצלו לעד עולמי עולמים, זה לא ארעי, זה לא זמני, זה ילווה אותו לעד עולמי עולמים, כל משנה שלמד, כל התנהגות בקדושה, כל פלישות מאיסור, הכל נרשם בשמיים ויהיה איתו. השם בעזרנו, אמן ואמן. כמנהגנו אנחנו מכריזים מה שדיברנו, שקודשיו יהיה לו.